כשהייתי בן 17, מכרתי ספרים מבית לבית. החלום שלי היה להצליח בגדול. והנה זה התממש. מה יותר כיף לממש חלומות של אנשים אחרים שרוצים להצליח בגדול, רק אין להם את היכולת. בגלל זה הקמתי את יוניסטרים. יש לי הרבה חלומות. חלום שלי הוא להיות אדריכלית. יועצת פיננסית מצליחה בעולם העסקים. לנהל חברת סטארט-אפ משלי. לנהל את המפעל של אבא שלי. להצליח קודם כל. זה קודם החלום שלי. תוכנית יוניסטרים לפיתוח מנהיגות עסקית חברתית בקרב בני נוער מציעה לך הזדמנות חד פעמית להיות חלק מקבוצת מנהיגים מובילה. במסגרת יוניסטרים תרכוש כלים שיסייעו בידך להגשים את החלומות שלך. מעד איך להיות מנהיג, תחזק את הביטחון העצמי והיכולת שלך לעמוד מול קהל, תקבל כלים לניהול חייך ולתכנון עתידך. במסגרת התוכנית תכיר את עולם העסקים, תקים ותנהל חברת סטארט-אפ ותוביל פרויקטים חברתיים למען הקהילה. בתחום העסקים, שהוא החלק המרכזי בתוכנית יוניסטרים, אנשי עסקים מובילים מכל רחבי הארץ יעבירו לך סדנאות בתחומים השונים של מנהל עסקים, ותזכה לחוות את העולם העסקי האמיתי דרך ניסיונם של אנשי עסקים בשטח. בנוסף לסדנאות במרכזי יוניסטרים, תחשף לפעילות עסקית באמצעות ביקורים בחברות ברחבי הארץ. תקים כחלק מקבוצתך מיזמים עסקיים ותרכוש ניסיון מעשי של ניהול חברה, משלב הרעיון ועד לשלב ההפצה. הדרך שלך לחסוך במים. לחיצה אחת ואחרי 6 דקות תדע מתי לצאת מהמקלחת. קלר שאואר, מתקלחים קצת אחרת ושומרים על הדינרת. אם לא היה לי סטריפ, הייתי כמו כל בן אדם סטנדרטי, מסתכל על הקרישים הגדולים מלמטה וחושב שהם נולדו עם זה. היום אני חושב שאני כן אצליח, כי יוניסטרים לימד אותי שכל אחד יכול להצליח ושל כל אחד יש את הכישרון ורק צריך לממש אותו. תוכנית יוניסטרים עורכת 3 שנים. התוכנית מיועדת לתלמידי כיתה י' ונמשכת עד לכיתה י' ב'. המפגשים מתקיימים בשעות אחר הצהריים במרכז הפעילות של יוניסטרים ביישוב. כל תלמיד יכול ומוזמן להגיש מועמדות, ולכל אחד הזדמנות שווה להתקבל לתוכנית. תרשם עכשיו, וגם לך יש סיכוי להתקבל לנבחרת ההצלחה של יוניסטרים. את לא חבר במקום הראשון!